שלום וברכה, דף יומי מסכת עירובין, דף י"ג, עמוד א', הגמרא מביאה פה את הציטוט מהמשנה, שמשום רבי ישמעאל אמר תלמיד אחד לפני רבי עקיבא, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על מבוי שהוא פחות מ-400 שהוא ניתר, או בלחי או בקורה, על מה נחלקו? על רחב מ-400 ועד 10, שבית שמאי אומרים לחי וקורה, או בית הלל אומרים או לחי או קורה, וההמשך על זה היה מה רבי עקיבא הגיב על זה. אז הנה אנחנו פה. רבי עקיבא אומר על זה ועל זה נחלקו, דהיינו גם על השיעור הקטן וגם על השיעור הגדול. שואלת הגמרא, אז אם ככה רבי עקיבא היינו תנא קמא, כן? אומר רש"י, דקטני הכשר מבוי, בית שמאי אומרים וכו', ולא מפליג בין קצר לרחב, אין שם הבדל האם המבוי הוא קטן או גדול. אז זה שרבי עקיבא בתגובה שלו בעצם הוא בדיוק כמו דעת תנא קמא. עונה הגמרא, איכא בנייהו דרווח ליה ואיתי מר רב יחיאל, יש ביניהם בין תנא קמא לרבי עקיבא את ההבדל של מה הדברים שאמרו רווחלי ואיתמה, ויש אומרים שאמר את זה רבי יחיאל, כן? שמה שהם אמרו זה היה לגבי מבוי שפיתחו רחב פחות מ-400, האם צריך או לא צריך בו קורה. ורק אנחנו לא יודעים ולא מסיימי מי אמר מה. אנחנו לא יודעים, אומר רש"י, אי מנהיו איתלי דרווחלי ואי מנהיו ליתלי דרווחלי, נקודה. וזה בעצם מה שראינו כבר בדף הקודם, אומר לנו רש"י, והיינו דאמר לאל דרווחלי, גופי תנאי, כן? וזה מה שבעצם אמרנו, שרב אחלי, יש בדבריו עצמו מחלוק. אומרת הגמרא, תניא אמר רבי עקיבא, לא אמר רבי ישמעאל דבר זה. רבי ישמעאל לא אמר דבר כזה, אלא אותו תלמיד אמר דבר זה, והלכה כאותו תלמיד, שואלת הגמרא, הגוף הקשיה, עצם הדברים פה קשים. מצד אחד אמרת, לא אמר רבי ישמעאל דבר זה, אז זה נאמר בצורה כזאת של חס ושלום שרבי ישמעאל יגיד דבר כזה. אלמה, תאמר, לתלכת הכבטא. זאת אומרת, אין הלכה כדבר הזה. אתה רוצה להגיד, רבי ישמעאל לא טעה בדבר הזה, משהו בסגנון. והדר אמרת, ואז חזרת ואמרת, הלכה כאותו תלמיד שכן הלכה ככה, אז תחליט, הלכה או לא הלכה. שתי תשובות בדבר, אמר רבי יהודה, אמר שמואל, לא אמר רבי עקיבא, אלא לחדד בה התלמידים. פעם למדתי אצל הרב עמיחי בן יעקב, ואצל הרב מנחם בן יעקב, היה להם מנהג שכאשר רואים שהתלמידים מתחילים קצת לא להיות בפוקוס, היו אומרים איזה משפטים שהיו תלושים מהמציאות, ואיך הרב מנחם היה אומר לנו, בדיקת רמקולים. אז אותו דבר, זה מה שהוא עשה להם, היה אומר להם משהו כדי לחדד אותו, לראות שהם באמת נמצאים מקושרים. ורב נחמן בר יצחק אמר, נראים, דהיינו, זה הוא לא אמר הלכה כאותו תלמיד, אלא הוא אמר נראים דברי אותו תלמיד, אבל אין הלכה. איתמר, אמר רבי יהושע בן לוי, כל מקום שאתה מוצא משום רבי ישמעאל אמר תלמיד אחד לפני רבי עקיבא, תמיד מדובר אינו אלא רבי מאיר. למה? ששימש את רבי ישמעאל ואת רבי עקיבא. דתניא, ששנינו, אמר רבי מאיר, כשהייתי אצל רבי ישמעאל, הייתי מטיל קנקנטום לתוך הדיו ולא אמר לי דבר. מדובר שהוא היה סופר סתם. הוא היה שם קנקנטום לתוך הדיו, יש פה כמה דעות מה זה קנקנטום, הנה פה תוספות אומר לנו שהקונטרס אומר שזה אדרימנט, ורשם פירש שזה איזשהו קרקע ירוקה שקוראים אותה וידרויל, דן בזה עוד קצת, אבל בגדול זה חומרים ששמים אותם בתוך הדיו, אז הוא אומר שרבי מאיר מספר שכשהיה אצל רבי ישמעאל הוא היה שם את זה בתוך הדיו ולא הייתה בעיה. לעומת זאת, כשבאתי אומר רבי מאיר אצל רבי עקיבא, אסרה עליי. אז אנחנו רואים שרבי מאיר למד קודם אצל רבי ישמעאל, ואז אצל רבי עקיבא. שאלת הגמרא, איני באמת? ואמר רבי יהודה אמר שמואל משום רבי מאיר, כשהייתי לומד אצל רבי עקיבא, הייתי מטיל קנקנטום לתוך הדיו ולא אמר לי דבר, וכשבאתי אצל רבי ישמעאל, אמר לי, בני, מה מלאכתך? אמרתי לו, לבלר אני סופר סתם. אמר לי, בני, וזהיר במלאכתך, שמלאכתך מלאכת שמיימי, שמא אתה מחסר עוד אחת או מייתר עוד אחת, נמצאת מחריב את העולם כולו. מסביר לנו פה רש"י, אומר, כתוב והשם אלוהים אמת, אז אם תחסר את האלף של המילה אלף, של המילה אמת, הרי אתה מחריב, כי כתוב השם אלוהים מת. ודוגמה לגבי מוסיף, וידבר השם, אם תוסיף אות אחת ותכתוב וידברו השם, גם נמצאת מחריב. לכן אתה צריך מאוד להיזהר. אז עונה לו רבי מאיר על החשש הזה, אמרתי לו, יש לי פתרון כזה. דבר אחד יש לי וקנקנטום שמו, שאני מטיל לתוך הדיו. ומה הקנקנטום עוזר? שתי אפשרויות. אפשרות אחת שהוא, כמו שראינו קודם, שזה סוג של חומר שעושה שאי אפשר יהיה למחוק, וככה גם נראה בהמשך הגמרא, שזה המשמעות, אבל יש פה עוד פירוש שמובא בתוספות ישנים, יש פה אותו על הדף, תוספות ישנים,
לא, אין פה את התוספות ישנים על הדף, אז אני אקריא את זה מתוך אצלי. מערם אומר שזבובים בורחים מהקנקנטום. לאחי כאמר לקנקנטום יש לי, כן, היה לו איזה, הקנקנטום זה איזה חומר כנראה עם ריח חריף, שאפשר לשים אותו כמו סנודאי נגד זבובים. ואז רבי ישמעאל אמר לי, וכי מטילים קנקנטום לתוך הדיו, איך אתה עושה את זה? והלא אמרה תורה, וכתב ומחה. בואו נראה את לשון הפסוק, כתוב בפרשת סוטה, וכתב את העלות האלה הכהן בספר, ואז הוא מחה אל מאמרים. אז אתה צריך כתב שיכול למחות. אז אם ככה, איך אתה שם כאן קנטום? נסה גמרא להבין פה את הדו-שיח. מייקה אמר לי, מה הוא אמר לו, ומייקה מהדר לי, ומה הוא השיב לו? ומסבירה הגמרא, החיקה אמר לי, ככה רבי ישמעאל אמר לו. לא, סליחה, ככה רבי מאיר אמר לרבי ישמעאל, לא מבעיה בחסרות ויתרות, דלא טעינה, אני, תשמע, בקי, עברתי את כל המבחנים בחסרות ויתרות, דהיינו איפה צריך לכתוב כתיב מלא או כתיב חסר, זה ודאי שאני לא טועה, דבקי אנא, כי אני בקי, אלא אפילו מייחש לזבוב נמי, אני אפילו חושש, אולי זבוב יישב אחרי שכתבתי, ודילמה אתי ויאתי אתגי דדלת, אולי על הדלת יש איזשהו תג קטן, בצד שמאל למעלה, סליחה, גם בצד שמאל, אבל גם בצד ימין, ומחיק לב, הוא ימחק את התג, את ההמשך של הדלת, הרגל של הדלת, איפה שהיא לצד ימין, ומשווה לרייש, נכון? הנה, תסתכלו רגע על האות רייש, אתם רואים באות רייש, אין את התג שיש באות דלת, בואו ניקח פה דלת, הנה דלת, נכון? אז אם נמחק את הצד הימני הקטן הזה, זה ייראה כמו רייש. אז אני פוחד שדבר כזה אולי יקרה, אולי הזבוב ימחק לי את זה. אז דבר אחד יש לי, וכאן קנטום שמו שאני מטיל לתוך הדיו, עד לפה הסיפור. עכשיו, מה השאלה לענייננו? אומרת הגמרא, קשיה, שימוש השימוש, קשיה, עשרה, העשרה. יש פה שני סיפורים. סיפור אחד אמר שרבי מאיר היה לומד אצל רבי עקיבא, ואחר כך הוא הלך לרבי ישמעאל, והסיפור השני, לעומת זה, אומר שהוא קודם למד אצל רבי ישמעאל, הנה הסיפור שהוא בא פה לפני, הוא שימש את רבי ישמעאל, נכון? הייתי אצל רבי ישמעאל, ורק אחר כך הוא בא לרבי עקיבא. אז זה הכוונה שימוש השימוש, זאת אומרת, אצל מי הוא היה קודם מבחינה כרונולוגית. הדבר השני זה הסתירה, כי פה משמע שרבי ישמעאל התיר לו, הוא היה מטיל את הקנקנטום והוא לא אמר לי דבר, וכאן לעומת זה, רבי ישמעאל אמר לי, וכי מטילים קנקנטום לתוך הדיו, אז זה הכוונה, שימוש השימוש, זה מדבר את מי הוא שימש קודם, הבחינה הכרונולוגית, קשיה, ועשרה, העשרה, למה פה הוא עשר ופה הוא לא עשר, אומרת הגמרא. ביש למה שימוש השימוש לא קשיה, הקטע הכרונולוגי לא קשה, למה? מעיקר ראת לקמד רבי עקיבא, רבי מאיר הלך למוצא רבי עקיבא, ומדלא מצי למייקם עליבי, ומזה שהוא לא הצליח להעמיד את הדברים טוב בלב שלו, רבי עקיבא היה מאוד חריף, רבי מאיר לא הסתדר עם זה, לכן, אתה לקמד רבי ישמעאל וגמר גמרה, כן? אז הוא קודם הלך ולמד עצמו על הסדר את הדברים, והדר, ואז הוא חזר, ואתה לקמד רבי עקיבא, ושם הוא כבר התחכם, סבר, סברות, אז שימוש השימוש לא קשיה, אלא עשרה, עשרה קשיה, אומרת הגמרה קשיה, באמת יש קושיה שאין לנו תירוץ עליה לגבי שני הסיפורים האלה. תני רבי יהודה אומר, רבי מאיר היה אומר, לכל מטילים כאן קנטום לתוך הדיו, חוץ מפרשת סוטה. ורבי יעקב אומר משמו של רבי מאיר, חוץ מפרשת סוטה שבמקדש. במקדש הרי היה מתרחש הטקס של פרשת סוטה, שהיו לוקחים ומוכים את זה במים ונותנים לה לשתות. ורבי מאיר אומר, תדע, גם כשאתה מגיע לפרשת סוטה שכתובה בספר התורה, גם שם אתה צריך להיזהר, לא לשים כאן קנטום, כי גם שם כתוב ומחה. אז אומרת הגמרא, מהי בניו? מה ההבדל בין שתי הדעות האלה? אמר רב ירמיה, למחוק למין התורה איכא בניו. כן, ההבדל הוא, האם בעצם מותר, הנה, אומר רש"י, חוץ מפרשת סוטה אפילו בספר תורה, למה דקסבר? אם בא למחוק למין התורה, מוחק. זאת אומרת, לפי הדעה הראשונה, לפי דעתו של רבי מאיר, כן, שרבי יהודה מביא אותה, אז בעצם היה מותר לקחת את הקלף מספר התורה עצמו, ממש לגזור אותו, ואותו בעצם למחוק ולמחות במים. אז זה הנקודת הבדל, האם מותר לעשות את הדבר הזה, או האם צריך לכתוב מגילה בפני עצמה. אומרת הגמרא, והניתנאי כי הניתנאי, ולכאורה מחלוקת של רבי יעקב משמע של רבי מאיר, ורבי יהודה משמע של רבי מאיר, היא כמו מחלוקת הבאה, דתניא.
אין מגילתה כשרה להשקות בה סוטה אחרת. רבי אחי בר יושיע אמר מגילתה כשרה להשקות בה סוטה אחרת. דהיינו, כתבו מגילה, אינו מרשי, סוטה שנכתבה מגילתה, והיא אמרה, תמאה אני. אופה, אם היא אמרה תמאה, היא לא צריכה לשתות את המגילה, אז היא פתורה. אין מגילתה כשרה לסוטה אחרת. בדיוק הגיע סוטה אחרת עכשיו, אומרים, הנה בואי, כבר יש לנו פה משהו מוכן. אז יש לנו בזה מחלוקת, תנא קמא אומר, לא כשר להשקות בדבר הזה סוטה אחרת, ורבי אחי בר יושיע אמר, מגילתה כשרה להשקות בסוטה אחרת. אז לכאורה, הוא רוצה הגמרא להבין, שמי שאומר מגילתה כשרה להשקות בסוטה אחרת, מדובר על מגילה שהגיעה מספר תורה, מראש שלא נכתבה לשם הסוטה הספציפית הזאת, היא נכתבה כמו ספר תורה באלמה, והבאנו אותה לסוטה הזאת. לעומת זה, תנא קמא אומר, לא, אנחנו כתבנו את המגילה הזאת דווקא לגברת אלמונית פלונית, והיא לא רוצה, אז עכשיו צריכים לכתוב משהו אחר למישהי אחרת. אז לכאורה, הנה, מחלוקת התנאים חוזרת את עצמה. דוחה את זה הגמרא עכשיו משתי בחינות. אמר רב פאפה, דילמה, לא, אולי זה לא המחלוקת המחלוקת. למה? עד כאן לא כאמר תנא קמא הטה, מה שאמר תנא קמא שם, אלא כיוון, דאינתיק לשום רחל, תולו הדרמינתקה לשום לאה, אבל גבי תורה, דסתמה מכתבה, אחינה מדמחקינה, דהיינו, אומר רב פאפה, אולי מה שתנא קמא אומר, אין מגילתה כשרה, הוא גם מדבר על זה שמספר תורה יכלת, אבל אחרי שלקחת ועשית את האקט, את הטקס הזה, לשום רחל, אתה לא יכול עכשיו לקחת, הדבר הזה הוא כבר הוקדש לשם של מישהי אחרת, אי אפשר לקחת לשם אחרת, אבל מראש, בהחלט אפשר לקחת את הפרשייה שכתובה בתורה, כי היא לא הייתה ספציפית לאף אחד. זה למה, לפי תנא קמא להסביר איך אין מחלוקת, בדעת רבי מאיר, אם זה לפי רבי יהודה רבי יעקב. דחייה מהצד השני, אמר רב נחמן בר יצחק, דילמה לא היא, אולי לא בהכרח צריך להעמיד את המחלוקת, אותו דבר, למה? עד כאן לא קמה רבי יחא ברבי יושיע, הטם, אלא דאיקתיו, מיהת לשום סוטה בעולם, אבל גבי תורה דלהתלמד כתיבה, הכנה מדלא מחכינן. דהיינו, איפה שזה נכתב למישהי ספציפית, אז אומר, רבי יושיע, לא אכפת לי שזה ספציפית, אכפת לי שזה לשום סוטה. אם כתבת לשום סוטה, זה בסדר גמור, אבל התורה לא נכתבה לשום סוטה, היא נכתבה להתלמד, היא נכתבה כדי ללמד אותנו את פרשיית סוטה. וממילא, הוא יסכים שבעצם מהתורה אסור לקחת את זה בכלל, ולכן ממילא לא צריך להעמיד את זה במחלוקת הקודמת. שואלת הגמרא לפי זה, ולתלה לרבי אחי בר יושיע, הד אתנן, מה, הוא לא סובר את הדבר הבא? כתב גט לגרש את אשתו, אנחנו הופכים דף, ונמלח, כן, הוא התחרט, חזר בו מלגרש אותה, אומר רשי, ומצאו בן עירו, ואמר, וואלה, שמך כשמי ושם אשתך כשם אשתי, אני רוצה לקחת את הגט הזה כדי להשתמש בו, ואומרים, פסול לגרש בו. למה? כי אומר רשי, אלמה תאמר וכתב, לה, משמע, לשמה. אז החנמי גם בסוטקתי ועשה לה, משמע שצריך להיות לשמה. אז איך אתה אומר, שאם מספיק שיהיה לשום סוטה באופן כללי, אבל לא לשום הסוטה הזאת באופן ספציפי, עונה הגמרא, אחי אשתה, מה אתה משווה? הטעם וכתב לה, מה שכתוב בפסוק, כי ייקח איש אישה ובעלה והיין לא תמצא חן בעיניו כי מצא בה ערווה דבר, וכתב לה ספר כריתות ונתן בידיו ושלחה מביתו. אז שמה וכתב מתייחס ללה. כתיב בעינן, כתיבה לשמה. אבל הכה בפרשת סוטה, בפסוק הקודם שראינו, ועשה לה כתיב בעינן, עשייה לשמה, צריך שהטקס יהיה לשמה. נו, עשייה, דידה, כן? אין שום בעיה, העשייה אכן היא לשמה, כן? כי מה העשייה? מחיקה היא שם, בגט העשייה זה הכתיבה, ולעומת זה באישה סוטה, העשייה היא דווקא המחיקה, וממילא לא קשה על דעתו של רבי אחי בר יושיע. אמר רבי אחי בר חנינא, גלוי, הזכרנו את רבי מאיר, אז מביאה הגמרא עכשיו מימרות עליו, אמר רבי אחי בר חנינא גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם, שאין בדורו של רבי מאיר כמותו, מפני מה לא קבוע לך כמותו, שלא יכלו חבריו לעמוד על סוף דעתו, שהוא אומר על תמה טהור ומראה לו פנים, והוא אומר על טהור תמה ומראה לו פנים. אומר רשי, לא יכלו לעמוד על סוף דעתו, לא יכלו להבין באיזה דבריו נכונים ובאיזה אין דבריו נכונים, שהיה נותן דעת מיושב ואגון גם על אין הלכה כהלכה, הוא היה כזה חריף, ולכן אין הלכה כמותו, לא בגלל שהוא לא היה מחודד. תנה לא רבי מאיר שמו, אלא רבי נהוראי שמו. למה נקרא שמו רבי מאיר? שהוא מאיר עיני חכמים בהלכה. תשאלו, רגע, לפני רגע אמרת שלא יכלו לעמוד על סוף דעתו, אז מה הוא מאיר עיני חכמים בהלכה? אלא שהוא בעצם גרם לתלמידי חכמים לחפור ולחפור, וכך הוא מאיר את עיניהם בהלכה.
ולא נהוראי שמו, אלא רבי נחמיה שמו. ואמר אליו, ויש אומרים שרבי אלעזר בן ערך שמו, זאת אומרת, מה היה הכינוי הספרותי ומה היה הכינוי האמיתי שלו, ולמה נקרא שמו נהוראי, שמנהיר עיני חכמים בהלכה. ממשיכה הגמרא לספר, אמר רבי, יש גורסים פה אמר רב, היידה מחדדנה מחבריי, למה אני יותר מחוכם, יותר חכם, יותר חריף מהחברים שלי, וחזיתי לרבי מאיר מאחורי, זכיתי לשבת קרוב אליו מאחוריו, ואומר, ואילו חזיתי מקמי, ואם הייתי יושב לפניו, הווה מחדד נטפי, הייתי עוד הרבה יותר מחודד. דכתיב, והיו עיניך רואות את מורייך, כן? אז מזה אומרים, ברור שברגע שעיניך רואות את מורייך, יש קשר אישי, אנחנו רואים בתקיפת זום, אז זה עוד פחות, יש קשר אישי בין הרב לתלמיד, זה ודאי מחדד את הקשר, והלימודים הרבה יותר יעילים. אמר רבי אבאו, אמר רבי יוחנן, תלמיד היה לרבי מאיר וסומכוס שמו, שהיה אומר על כל דבר ודבר של טומאה, 48 טעמי טומאה, על כל דבר ודבר של טהרה, 48 טעמי טהרה. אנחנו רואים, רבי מאיר היה אומר גם על הדברים ההפוכים, נכון? כאילו אומר על דבר שאינו הלכה כהלכה, הנה אנחנו רואים כמה זה חידד את התלמידים שלו, שבאמת יכלו להגיד על הדברים הנכונים, הרבה מאוד טעמים. תנא, תלמיד ותיק היה ביבנה, שהיה מתאר את השרץ ב-150 טעמים, כן? אני מביא 150 הוכחות, ממש כנגד ההפוך להלכה. אמר אבינה, אני אדון ואתרנו, גם אני יכול, הנה אני אגיד, מה? ומה נחש שממית ומרבה טומאה, הוא טהור, יש שמונה שרצים שמנויים בתורה, הם השרצים שמטמאים במיטתם. נחש לעומת זה, הוא לא נמצא ברשימה הזאת, אבל הנחש ממית, הוא גורם להבאת טומאה לעולם, דברים מתים על ידו. אז אם ככה הוא מרבה טומאה, אבל הוא טהור, אז שרץ שאין ממית ובכל זאת מרבה טומאה, לא כל שכן שהוא צריך להיות טהור, אז הנה גם אני אומר אבינה, מביא הוכחה שכנגד ההלכה מקל וחומר, דוחה הגמרא, נו, ולא היא מעשה קוץ באלמה כעביד, מה הנחש עושה? גורם למיטה, נכון, אבל גם אם מישהו היה נדקר מקוץ, אז מה היית אומר עכשיו? שהקוץ קשור לטומאה או לטהרה? לא, אז גם מעשה המיטה של הנחש זה לא הוכחה. אמר רבי אבא אמר שמואל, שלוש שנים נחלקו בית שמאי ובית הלל, הללו אומרים הלכה כמותנו והללו אומרים הלכה כמותנו. יצתה בת קול ואמרה אלו ואלו דברי אלוהים חיים הם, והלכה כבית הלל. ראינו כבר את הדבר הזה אם אתם זוכרים לפני כמה דפים. שואלת הגמרא, וכי מאחר שאלו ואלו דברי אלוהים חיים, אז מפני מה זכו בית הלל לקבוע הלכה כמותם, הרי לכאורה גם דברי בית שמאי דברי אלוהים חיים. עונה הגמרא, מפני שנוחים ועלובים היו. ושונים דבריהם ודברי בית שמאי, היו אומרים גם את דברי ברא פלוגתא, ולא עוד, אלא שמקדימים את דברי בית שמאי לדבריהם, כן? לא רק היו שונים גם את הדברים של מי שאומר כנגדם, אלא אותו דברים מכבדים ונותנים לו להגיד את הדברים בסדר שהוא נמצא לפניהם, ראשון. כי אותה ששנינו, כמו שהמשנה אומרת, מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית. בית שמאי פוסלין ובית הלל מכשירים, מחלוקת מסכת סוכה לענייננו, אמרו בית הלל לבית שמאי, לא כך היה מעשה, שלחו, והנה ההקדמה, שלחו זקני בית שמאי וזקני בית הלל, לבקר את רבי יוחנן בן החורנית, אנחנו רואים שבית הלל בדבריהם מקדימים את זקני בית שמאי לזקני בית הלל, ומצאו הוא יושב ראש ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית, והנה, אמרו להם בית שמאי, מה, משם אתם מבינים לנו ראייה, המשך לסיפור הזה. אף הם אמרו לו, זקני בית שמאי לרבי יוחנן בן החורנית, אם ככה היית נוהג לו, קיימת מצוות סוכה מימיך. עד לפה הסיפור שמוכיח שהם היו שונים דבריהם ודברי בית שמאי, ומקדימים את דברי בית שמאי, ועכשיו ממשיכים עוד, ללמדך שכל המשפיל עצמו הקדוש ברוך הוא מגביאו, וכל המגביא עצמו הקדוש ברוך הוא משפילו. כל המחזר על הגדולה, הגדולה בורחת ממנו, וכל הבורח מן הגדולה, הגדולה מחזרת אחריו. וכל הדוחק את השעה, שעה דוחקתו, כן? מי שמנסה, אומר רשי, הדוחק את השעה, מתייגע להעשיר ולהתגדל, ורואה שאינו מצליח, ואף על פי כן הוא לא מתייאש, חוזר והולך למרחקים, ומכניס עצמו לגבוהות, אז שעה דוחקתו, הוא לא מצליח. אבל מי שרואה שלא הולך לו, אחרי שהוא יתאמץ, הוא אומר, אוקיי, פוז, בוא נעצור בצד, שעה עומדת לו לאחר זמן, עתידה לעמוד לו שעה מצלחת. נמשיך. תנו רבנן, שתי שנים ומחצה נחלקו בית שמאי ובית הלל במחלוקת ספציפית, והיא, הללו אומרים נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא, והללו אומרים נוח לו לאדם שנברא יותר משלא נברא, נמנו וגמרו, בסוף החליטו, נוח לו לאדם באמת שלא נברא,
יותר משנברא. עכשיו, שנברא יפשפש במעשיו, ואמר לה ימשמש במעשיו. מסביר לנו רשי, מה זה יפשפש במעשיו, במעשים שהוא עשה כבר, יבדוק מה העבירות שבידו, ויתוודא, וישוב בתשובה. מה זה ימשמש במעשיו, כגון אם בא מצווה לידו, יחשב הפסד מצווה כנגד שכרה, ולא יניח לעשותה בשביל ההפסד, שהרי שכרה עתיד לבוא, ואם בת לידו עבירה, יחשב שכרו שמסתכר בה עכשיו, כנגד הפסדה, העתיד להיפרע ממנו. זאת אומרת, יפשפש, זה בעצם נאמר על העבר, וימשמש, זה אומר, מההווה תתחשב בעתיד הלאה. בואו נביא גם פירוש של המהרש"א, שהוא מסביר על מה בדיוק נחלקו בית שמאי ובית הלל, על נוח לו לאדם שנברא יותר משלא נברא, או הפוך. זאת אומרת, דבר כזה, יש מצוות עשה ומצוות לא תעשה, רמח ושסה, נכון? רמח מצוות עשה ושסה מצוות לא תעשה, כמו מספר האיברים ומספר ימות השנה. אז השאלה היא עכשיו, מה קורה אם בן אדם לא היה נברא, הוא בוודאות לא היה עובר על מצוות הלא תעשה, כי זה לא היו מגיעים לידו והיה עובר עליהם. מצד שני, אם הוא לא נברא, אז הוא לא יוכל לקיים את הרמח מצוות עשה, אז הוא מפסיד. אז עכשיו בעצם המחלוקת הייתה, הללו אומרים נוח לו לאדם שלא נברא, כי אז הוא לא עובר על מצוות הלא תעשה יותר, מי שנברא, שאז הוא יכול אולי להרוויח, אולי להרוויח את מצוות תעשה. והללו אומרים לו, נוח לו לאדם שנברא ויוכל לקיים את מצוות תעשה יותר מי שלא נברא. נמנו וגמרו, הסכימו בסופו של דבר באמת שנוח לו לאדם שלא נברא יותר מי שנברא. למה? ציפור אחת ביד יותר טובה משתיים על העץ. לא נבראת, בוודאות אתה לא עובר על מצוות הלא תעשה. נבראת, נו, אולי תצליח את מצוות תעשה, אולי תצליח לשמור, לכן נמנו וגמרו שנוח לו, שלא נברא יותר ושנברא. ועכשיו אף אחד לא שואל אותנו, אנחנו פה, נפשפש במעשינו ונמשמש בהם. עד לכאן, להיום.